ברוך הוא נתן הוראה שיהיו מאורות ברכי השמיים. הוא אומר שהתפקיד שלהם יהיה לאותות ולמועדים, לימים ולשנים. ימים ושנים זה מובן. יום, לילה, הכל תלוי בעניין של השמש, סיבוב כדור הארץ, ירח. שנים גם כן. יש מחזור של לבנה, מחזור של חמה, שזוהי שנה. אבל מה פירוש לאותות ולמועדים? מועדים, מתי יום הכיפורים? מתי סוכות? חג הפסח? יש תאריכים. י' בתשרי יום הכיפורים, ליל תתוו בתשרי זהו חג הסוכות, אבל לפי מה קובעים את התתוו הזה? ממתי זה מתחיל? י' ממתי זה מתחיל? מראש חודש. לפי מה נקבע ראש חודש? לפי מולד הלבנה. כידוע בטבע, בתחילת החודש הירח נראה כמו חרמש דק, עם הזמן הולך וגדל, באמצע החודש הירח נראה מלא, ואז הוא הולך ומצטמק, הולך ומצטמצם, עד שבסוף החודש הוא נעלם לחלוטין ושוב נראה. זה נקרא מולד הלבנה, תחילת החודש. כשבית המקדש היה קיים, בזמן שהיו סנהדרין, היה בית דין בירושלים שהיו מכריזים על מולד הלבנה, עדים שהיו רואים את הלבנה נראית, בקיץ היו המון שרואים, אבל בחורף לעתים רק במקומות מסוימים היו רואים, שאר מקומות לא רואים. היה מותר לחלל שבת לעדים לבוא לירושלים ולהעיד בבית הדין, ראינו את הלבנה. כשהיו מכריזים, מקדשים את החודש, הלילה ליל ראש חודש, מתחילים את הספירה. למולד של הלבנה יש השלכה הלכתית גדולה. שאדם לא יאכל חמץ בפסח, שלא יאכל ביום הכיפורים, הכל נקבע על פי מולד הלבנה. ספר את הגמרא כך, מסכת ראש השנה דף כ"ה, על רבן גמליאל, סיפור שבמבט ראשון נראה מאוד מאוד מוזר. פעם אחת נתקשרו השמיים בעבים, ונראית דמות לבנה ב-29 לחודש. כסבורים העם לומר, ראש חודש. אמר להם רבן גמליאל, רבן גמליאל אז היה נשיא המדינה של עם ישראל, הוא אומר להם, כך קיבלתי מבית אבי אבא, כלומר מהדורות הקודמים שקיבלו מהדורות שלפני, עד משה רבנו. אין חידושה של לבנה פחותה מ-29 יום ומחצה, ושני שלישי שעה, ו-73 חלקים. מה זה 73 חלקים? פה הוא כבר מתייחס לשניות. השעה ביהדות המקורית מתחלקת ל-1,080 חלקים. אז כאן הוא מדבר על 29 ימים, ועוד 12 שעות, עוד 40 דקות, ועוד 73 חלקים, כלומר דיוק של חלקיקי שנייה. ועכשיו אנחנו נמצאים ב-29. עוד לא הגענו ל-12 שעות ולהמשך. לא ייתכן שזוהי הלבנה. כולם מסתכלים עליו בתדהמה. כולם רואים את הלבנה, רוצים לקדש את החודש, יש לזה השלכות הלכתיות. הוא אומר להם, לא, זה לא הלבנה. כי על פי הממוצע יודעים מה התקרה ללמטה ולמעלה. ופה זה מחוץ לתחום, מחוץ לגבול. לא ייתכן שהלבנה תיראה, ולא נתן להם לקדש את הלבנה. הוא נשיא ישראל, הוא ראש בית הדין, מה שהוא אומר כולם עושים, וקיבלו את זה. כשמחשבים את זה בצורה מספרית, מגיעים ל-29.53059. בנאסא יש היום אמצעי מדידה וכלים משוכללים, גם הם בדקו מתי הממוצע של הלבנה. רואים שההפרש בין זה לזה הוא הפרש של שברירי שניות, בין מה שהגיעו בנאסא לבין מה שאומר רבן גמליאל לפני 2,000 שנה בסוף ימי בית המקדש השני. כלומר, אם היום נשאל את נאסא, ייתכן שב-29, בתחילת ה-29 ימים הירח ייראה? הם יאמרו שלא. נאמר, אבל כל עם ישראל ראו, הם יענו, הם ראו צללית, בעננים, איזו השתקפות כלשהי, אבל את הירח הם לא ראו. ובאמת חז"ל אומרים על הפסוק, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, שכל העמים יתפעלו ויאמרו, רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. חז"ל אומרים שזה נאמר על החישובים האסטרונומיים שיש לנו בתורה, שכשאומות העולם ילמדו את הדברים האלה במחקרים שלהם, הם יאמרו כמה חוכמה יש בעם ישראל שהם קיבלו מבורא עולם את כל הפרטים והנתונים האלה.